bonsai. Is it easier to do than Paris? Yes. A little easier? Okay, I'm a lot younger. Less wrinkles. This is Itzik. He's my chaver. Very different. He's the expert. He knows everything about cameras and he knows everything about Shabbat now. Different. ועכשיו המוח היהודי ממציא פטנטים לחרדים. ולא סתם פטנטים, פטנטים גלאק כושר. אנחנו אומרים שלום לרב שמואל רופר, נכון? ופר, ופר, ופר. שלום לך, אתה גם סוג של ממציא, נכון? כן, יש לי כמה המצאות. אז איזה המצאות אתה מספר לנו? בעצם מה שיצא מכל הסיפור, אתה פותח את המסובב את הדיין, מקבל אור. ואיך זה לא הופך ללפיד כשאתה סוגר את זה? זאת אומרת, זה לא מתחמם ונגלג. זה פשוט טריסטל, נכון? נכון! זה פשוט יוצאים בזה, זה טריסטל, אין פה נגיעה בחשמל. אה, ממש דווקא. הנה, אני אראה לך. הנה, זה כלי היתר. ברור. זה המנורה פה, אתה לא נוגע בנורה בכלל. זה כמו איש אתה... עכשיו אתה יוצא שורה ארוכה של פטנטים שהמטרה שלהם זה איך ככה לתחמל קצת את מה שכתוב בתרי"ג מצוות, למשל בעניין של שבת, ולעשות כאילו ששומרים, אבל בעצם לעשות את אותן פעולות שהן כאילו מפירות שבת. חס וחלילה. אנחנו נשמע את החס וחלילה, זה הכל. זה תענוג להיות יהודי, ושבת זה עונג. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השבת, שיהיה לנו עונג בשבת. אז ששת ימים אנחנו עושים את העבודה שלנו, המלאכה. יום אחד אנחנו מפסיקים את המלאכה כדי להראות שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. מה האתגר הכי גדול, המצווה הכי גדולה שאיתה צריך להתמודד, ואני לא רוצה להגיד לא לתחמן ולא ללכת מסביב, אבל ללכת איתה ובכל זאת לעשות מה שרוצים? האתגר הכי גדול שלי זה קידוש השם. זה להראות לאנשים כמה יפה זה יהדות וכמה... ללא ספק, זה מקסים ליהדות, אבל בכל זאת רוצים שהקידוש יהיה קצת יותר נוח. כן, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו עולם של תענוג, אז... ולחבר את הרוחניות עם הגשמיות. אז יש דתות שזה רק הכל רוחניות. אצלנו היהודים יש לנו גשמיות, צריכים להכניס את הרוחניות לתוך הגשמיות. אז זה האתגר שלנו כל יום לעשות את זה. להכניס את הרוחניות לתוך החיים שלנו. זה יותר קשה בימי חול מאשר ביום שבת. ביום שבת זה קל. תודה רבה על הדברים האלה, אנחנו עוד נמשיך ונתעניין בחידושים וההמצאות שמאפשרים חיים יותר נוחים גם למי ששומר מצוות. תודה. אוקיי, תודה. So on a microcircuit, when I'm turning up the volume, I'm not really causing any chimum. So you can't say it's like burning on Shabbos, like lighting a fire on Shabbat. So yesh rabbanim, ani natati lo psak, ani amarti abba, az tagbir v'tachlish, not all the way to the end. So he says, but I'm going to waste the whole battery on Shabbat. I said, that's the mechir liyot yehudi.